אוקיי, רדי? ככה. צריכה להיות טיפה יותר לשמה. יותר לאן? אחורה? אוקיי, אני אצטרך את זה לך. גם. אוקיי, תסתכלי. אולי אני לא מבינים לך. דרה, מבינים לך. תגידי מה פה? זה נהדר, זה נהדר. אוקיי, זה יפה, let's do it. אני עושה את זה. אוקיי, please sit down, everybody. Stand. סטנד ביי. אוקיי, גבוה, חב. אני איתך, יעל, אני אדבר איתך. אקשן. יפה מאוד. יעלי, שאת עושה את זה. סייף, מה פי? סייף, סייף. לא מלמעלה, אלא כאילו... טוב. אוקיי. זה את באה מפה קצת, אז תבואי כאילו דווקא מנמטה. אוקיי. לא, וכאילו, למצוא את האצבעות, לא עם כל כף היד, למצוא את האצבעות כזה, ואז נתקדם. בדיוק, לא... אוקיי, end it true. בבקשה. הנה, תכף יבוא ענן גדול. בואו. Let's roll. Stand by, גילי. אוקיי. אוקיי, קמרה, אקשן. בואי, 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 זהו, אז עכשיו. עשיתי את זה. עקר. מה היה עוד אחד? לא הוצאת את השיער. כן. אחרון. אוקיי, צ'יק צ'אק, יש ענן? אוקיי, סטנד ביי. אני איתך, אני אדבר. Stand by. Do it now. And camera. Go. Cut. Cut. Okay. Next. Can you take off? This is Dwight? No. אז מה? יש לי צוות אסיסטנטים, כפי שאתם רואים. כולם יבואו אישי. מישראל יש הרבה עובדים, אז אם אין צורך מכולם, אז מביאים אותם לכאן, לתאילנד. לא נורמלי להגיד. היי. בוס. Speedboat, craft service, everything in the back. Okay, behind the camera boat. Yes. All right. All right. Not in in front. Okay. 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 Hey. Moshik, תבוא בינתיים על הג'ינס. לצער. א', תן לי ג'ינס אחד שיהיה על הסירה הזאת. אנו, בוא נעלה. ואחרי שתעבוד עליהם, תעשה... אני כבר מניעה גם כאלה. זאת תוכלות חרצל פה. עושה גם פה. אחד פה, אחד פה. אחד פה, אחד פה. אני רוצה. בסדר? לא, לא, תשאיר לי 30 סנטים. כן, איך זה הגיע לילדים? אני לא יודע, אני לא יודע. בסדר, מושי? לא, אתה מכפן. ביי, בהצלחה שיש לי, מה זה? סרט מדהים. עורך. איפה? איפה? רגע, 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 סליחה. איפה זה יבוא שם? Thank you.
איפה אנחנו יכולים לעלות את המסירה? טוב, בוא נעבור עוד קשה. מה אתה רוצה להגיד? הפלפלון או הטייגר? לא, בוא נגיד ביחד, היי גיא. דיבה. ערב טוב. היי גיא. היי גיא. גוד מורנינג. פרום תאילנד. מה אנחנו מתחילים? הפלפלון עולה על הסירה? אנחנו נלך הפלפלון על הסירה. על הסירה? יש העיתונות, תלך. אני בלי יוני לא מדבר כל הזמן. אל תנסה ככה את הלבות שלו. טוב, בעיקרון אנחנו יום השני של הצילום של הילדים. עושים כל ההשלמות של אתמול. אתמול היה לנו הפלפילון באיזשהו שלב נשבז, ואנחנו נעשה את ההשלמות היום, נעלה אותו לסירה, ונצלם את הילדים איתו. קצת יש לנו הפתעה לילדים, עושים להם בית על העץ. הם יעלו על הבית וכל הסיטואציה שם. עוד קצת נמרים קטנים. וזהו, מחר יש לנו סרט. יום קשה. יהיה יום טוב. יום לכם. אסי, בואי איתנו. Photographer, even you Rolex. They have a lot of money in Guy Pines. No, in Thailand, yes. Do you know in Guy Pines have Rolex? You don't have Rolex also, like your brother? Yes, a Gucci. תרתי משמע. בידורית. הוא בעיקר גדול מהחיים. בוא לפה. תגיד, מה עם איריס היא מצאה? היא התחילה לעבוד? לא. עושה כסיר על היום. מה עניינים? בחוף שם, יש כאלה... בחוף, אחת ניסה לעשות, היא מסתכלה לי כפות ידי, אולי אין, לא גזלת איתי פעולה, אבל צריך לתת בביקור וניקור. היית בזה? עשית מסע? לא, היית. אני עושה לי כאבי דם. אני מבשל הכי כזה באות. יש מישהי בחוק. אימא. יש לי שתי בנות כזה. והאימא, בא לה בזה. יוני, תכין קסטה.
עבדתי. Oscar 5-0.
to be localized. So, what's the meeting with the localizer? What's the meeting with the localizer at 0047? Oh, well, the status, right? Echo, password, right here. בסיבוב יפה, כי באים מקיפים מהצד השני, מחכים, רואים את כל האיים הקטנים האלה. איפה את המסלול בשביל? יש כאן חופים למטה, אה? אתם רוצים שתעשה סיבוב באי ככה, נטייל בגובה נמוך, איזה חצי שעה? עכשיו עם המטוס ככה? יש דלק? יש דלק, יש מספיק. אתם רוצים? תגיד לו. תן לנו את טייס מיוחד כאן שהוא מהמשפחה שהוא יכול לעשות לנו פה סיור לראות את האימא למעלה במיוחד ותסן את כלל כבר היו נוחתים אנחנו שמספור בעיר ומלמעלה ושנדעת איזה מקום מזהים וקסום אנחנו נגיד זו פריבילגיה שיש להעריך אותה ולמצור את הרגעים המיוחדים והקסומים האלה השעונים המטורפים האלה. וואלה, זה מדהים שם, אה? מה זה מרגש לראות כאן מחדש? אני לא הייתי כאן, לא יודע, אבל אף פעם הייתי מהצד הזה של העיר. באמת? את בראשונה, אני פעם ראשונה. זה נראה כמו רחובות בסתיו. זה מדהים, לא? זה ממש מדהים. מי הביא אותך, לנה? בסדר, תסביר. תסביר, אני הבאתי את עצמי לנה, לא הבנתי שאני נמצא על זה. 2500, כן? את יודעת מה תעשי לנו אחרי זה? כן. את עוד את הגלגלים, בסדר? את אחרי זה הגלגלים. שדה תקרה הזה, תגיד לי. ראש פסקו. זה שם, שם, לא? עושים את התופעת הזה, זה אחרי הכתבנים האלה. זה כן זה דברים מדהימים כאן, אה? אה. אמר קצת בצד ימין. בסדר, זה לא מביא לישר על המסלול. כל מילה איפה. שלא נכנס בזה ג'בלה כזאת, אה? הבעיה פה בסיבוב זה, כולם מסתכלים בחוץ, איזה יופי, איזה יופי, איזה יופי, אף אחד לא שם לב במהירות. אין כאן, אין להשיב, המתאבדים, אין כאן דבר? אין ערבים, בדיוק חשבתי על זה. שהייתי, הצלם, אתה יודע מה, מקומות כאלה תלות לי בחיים שלך יותר. לא בטוח. לא בטוח שזה הבן אדם הנכון להגיד היה. יש בתוך המים. מה הגובה שלנו עכשיו? לא גבוה. במטרי? 1,000. 760 מטר.
לא נולדנו פה? איפה פספסנו? עוד בניפות. אין עם סרט. לא, נעבור עוד פה. מטורף. בוקר טוב. בוקר טוב, תיזהרו ממני, אני נורא מסוכנת הבוקר. נורא מסוכנת, אני עלולה לתת כאלה, וכאלה, וכאלה. מרילו, בוקר טוב. בוקר טוב, מה איתך? אמי, למה את עונה בשם מרילו? כאילו את מרילו? אני מרילו. אתה רוצה להכניס את זה למטפחת? לא, לא, לא. אני רוצה לסדר את זה כאן. זה הסף עם המטפחות. תכירו, אם תראו כזאת מגפה במדינת ישראל של מטפחות, זו אחראי לה. תגידו, מאיפה זה הגיע? מה קרה? What is this מטפחת? What is it? I can't understand. למי? מיסטקס על החזה, זה כמו ממש מוגזם. ממש מוגזם. אני רואה שנפצעת. לא, אני הולכת לפצוע. וזה הולך להיות כואב. נורא כואב. יאללה. זוזו מדרכנו. עברתי אימונים חזקים על יפתח. מוצצתי אותו במקום. אתה יכול לראות איך הוא נראה היום. ו... אני הולכת לפוצץ עוד כמה. כשזה יהיה אמין, צריך להיות אמיתי. בטח שזה אמיתי. זאת אומרת, אתם מכירים אותי, אני תמיד מדברת ברצינות. בטח שאני יודעת קיקבוקסינג, אני אלופה. היא אצל המורה של גילת אנקורי. אני לקחתי שיעורי קיקבוקסינג במיוחד בשביל להיות מאוד אותנטית ואמיתית, ברצינות אני מדברת. התירוץ היה זה כאילו בשביל הצילומים, האמת היא שסתם רציתי כבר שאני מתכסחת עם מישהו שאני באמת אוכל לפוצץ אותו. ואיך אמרו לך שאת כישרון מבוזבז? הוא אמר לי שיש לי פוטנציאל, שאני רק צריכה להתמיד, כי הברזתי קצת. אוקיי. וואי!
תביא את התרנגולות ברקע עכשיו. אמרתי לו, תביא את הצ'יקן, נראה לך? נראה לי, נראה לי. באמת? נורא יפה. יפה, גם הידיים וגם הרגליים. טוב, הידיים זה בתנועה, הם התקפלו. נראה את מנהל. איפה הם שמים בהם? איי! צ'ק ינאי. יאו, עדין! שים לב. שים לב. ראינו רון קרב כזה. באים ברגליים. ראינו יום שני קרב כזה ב... כן. את כל המערך, את רופאים, למה? Thank you. Rasti with our winery. Ron. האמת היא שאני צריך... אתה תחזיק, אתה מאמן שלי. אין מה לעשות. לא קרה, לא קרה. קרה ואני אקח את זה. תביאה זה? תשאיר אותו בפינה. איפה כל המכונות? יו! עולה איים. בססמן. איפה המאמן שלי? בססמן. בואי למאמן. מה עושה? איזה שיעור עשית? לא, בחיים. לא? זה היה מאוד יפה ומרשים. מקצועי. כאן. כמובן דם, עושה. כבר חם לבטוח, לא, אל תן לי בטוח. שעה! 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 אני אראות! בוא, אני אראות!
קרוב ליקר. הוא יצאר להיות אחרי. בוא נראה, תתאבקו קצת. לא! די, אני חייב לעשות חלש, את גרוע. אוי, אוי, זה היה טוב. בוא, אתה עושה חלש. אתה חייב לעשות חלש. ככה אתה חייך. רגע. כן, כן. תהיה לו בעיטה עם הרגל השנייה שלך, עם הרגל השמאלית. זהו. אז תן לי את זה בעיטה רגע. זה בשביל לא באמת, לא באמת יש רב. אתה רואה מה זה? אין להם פעם אחת. זה יום הטוב שלי, לא? יש לנו איזה שש תמונה, כאילו, זה יהיה לך את זה. אורון, תעשה אחד... בוא, בוא, שיש מאמן שמצליק את האלה. אני אוהב את זה, לקחת את זה. אפשר שאם משהו יהיה מאמן, יחזיק את ה... אתה יודע, מי עושה? אתה מוצא עמוד שם הרגע בפינה? כן. בטח. או שאתה קח, אתה רוצה... באמת, אבל את אומרת אותי וממשיכה. אוי, אני צריך כבר לגעת אותך שתיתן לסע. אתה רואה שכן. איזה שאלה מטומטמת, באמת. למה אתה שואל תמיד שאלות כאלה מטומטמת? מה אתה קורא? ההתחלה סקרנה אותך מאוד. לא מסופר. תגידי, אני נדמה לי שאתה נגול את חיר בנה עליך קצת. לא. לא? למה? סתם אין לי, כי בדרגע שאתה בודק, כאילו, מי... נהגה יפה? נהגה יפה מאוד. זקנה. אני
אריק, אתם מפריעים לנו, אריק. יש מצב שאני אגמר סרט? לא. יש לי שר, אגב, סרטים. אני לא בן כאלה, אני לא בן כאלה. אני דבר. היי, סליחה. אף פעם לא השתמשתי בהם, אבל קנים אותם. באמת? יאללה, כן. לא, בטוח אני מספר לך מה זה. אני ידעתי שזה הולך להיות. והקרבתי אותם. אתה לא באמת מיליון. Hey, my location fee, this is like family, you see. אוקיי. אמרו בא לעמור.
רוני? קדמתי בחיי, המורה עכשיו, אני לא עושה לרגליים. איזה כיף להיות שמן קוקוס. לא. כן, נו, נו, נו. נו, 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 נו. כן, נו. נו, נו, נו. נו, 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 נו. אני גם מטורפת על קוקוס, אני אגיד לך, זה האמת. יכולה להסליף קוקוס. זה הרע. אני אצלך חייב, כל הנחות ששמתי על זה. קוקונאט, קוקונאט!
תראה את הפיל איך הוא עומד כמו שאסף הראת לו, תראה. אסף. את הרגל של הפיל. כמו שלימדתם אותו. ביי, סליחה. מה? וגם איתן, לא? זה התמונה כאילו הכי מרגשת ויפה שראיתי שאני... זהו, זה בטליים. תעשי את זה. זה היה מרגש, אתה מאמין לי? איפה הפולורות שחור לבן? זה מי הפולורות שחור לבן? מיכאלה או אסף תבדוק? לא מיכאלה או אסף, זה שני הצעים. אסף? סי, אמר לבי. סי, אמר לבי. כן, לא אי, לא אי. זה באמת חיה מדהימה, אפילו שאני נראה קצת מבועלת עכשיו. מדהימה. אוקיי. אוקיי. איך עולים? מה אוקיי? אוקיי. רגע. וואלה, הוא בא לי.
Be careful. Ah. Wow. Atilu. Aya. Okay, רגע. היית שנופלת פה, חרדל שם לידך, תיזהרו לפה על החרה. אלי! הלו, יאי ברזור על הפיל, התאורה צריכה לבוא מפה, ויאללה. משפחת, וזאת לזאת אחורה. כן. וקצת שיער אחורה. להשאיר קצת קדימה? קצת להשאיר, כן. ככה נגיד? כן. מה? תראי לי כמה. טוב, אני לא רואה מה קורה. כן, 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 יש לי? אוקיי, זה לא יודע, לא יפה לי, יש נכון? כן, אתה יכול, אבל סגור איזה חצי. מי? כן. אין לי אמברלה פה למה. רק אל תזוז. אתה לא רק חמוד שאתה ברגע נוזר. אפשר לערוך את הרעיון? שתיירים מגיעים לתאילנד והם עושים, אתה יודע, סיבובים על פילים. הם יושבים, הם די בטוחים. יש כמו קאפס, כמו שיש לסוסים. פה זה זעם חדש, מעבר שקודם הצלם שם לי ירק. כמעט אכלו אותי ושאבו אותי לתוך המחיר של הפיל. תלחצי, יש שם כפתור עגול בצד. לא, למעלה, כן, תלחצי, תצמידי לפנים. תביש. דברתי לחבורה? תן לי. למה מי את? מלך המלכת בדולין. איך, מה? מדהים. פותר בעיות חורים. לא, זה נורא נוח, זה נורא יציב. כל עוד הוא לא הולך. מעניין איך זה כשהוא הולך. אבל עד עכשיו הוא נראה טוב. איך רון אמר? לא, זה משהו. מישהו רוצה לעלות? חבר'ה, פה הנוף נראה יותר יפה. גם האוויר פה. דנה! את יכולה לצבול לצלם אותי? איזה בצדיק תפס. הוא אוכל, חופשי. דנה! נו, את אוכל? נראה לי, הוא לא מחבר אותך לגרם. עם המצלמה שלי, לא עם המאיית. קיבל תיאבון, אה? סביר לה, אני. אני עם מטריה על הפיל, איך זה בשבילך? תשיג מטריה. גם לפיל
שלי יותר קל, מאמי. One more. Lovely. התחושה להיות גבוהה. האדמה רועדת והם יזוזו? הפיל הולך. או שאני אשים את הספר. איזה ספר אתה קורא? רם מובן, אתה יודע. עברו אותי אל על פיל, רם מובן. ושים לב, בבקשה.
היא אמרה שיש לי אור של תינוק. מה? די, אתה אומר כזה דבר, אני אבקש ממך כזה לא להראות את זה. הרגע אמרו לנו שזה בחוץ העמדל. איזה מדהים זה מיקי. זה שם. אתה הולך לעלות על הפיל? כן. יאללה. יאללה. משהו? לא צריך חששות? בטח, זה חיה ענקית ומפחידה זאת. זה יהיה חבל. אף פעם לא עליתי. כשאני חושב על זה, הייתם צריכים להגיד לי שעבדו עליי בלונדון. פתאום... אה? לא בסדר? לא בסדר. זאת האמת לא הייתי צריכים להגיד, כי לא הייתי מופתע, אבל... כאילו כן הייתי צריכה. לא סופק? כן, הכל. מה? טוב, אני כאן. Ten centimeter the pill back. Ten centimeter. Tiny nung, tiny nung, tiny nung. Tiny nung. Okay. Okay, we like. Okay. Regel בחוץ. עוד, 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 וארוכה בחוץ. קפלי אותה עוד, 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 עוד. ככה? כן. כן, זה עוד טיפה.
בוא נביא את איתן. לא, איתן, בוא. איתן. אני פה. לקפוץ? לרוץ ולקפוץ? כן. אני אתפס עליך, אני אתפס עליך. היי פוצ'י, כוני נן. שאולי, כשהייתי קטנה, דגדן דגדן יעל על הסוס הלבן. מפה, איך הגעתי לפילים. אה, אוקיי. חוץ מאי נחמד. כן, לך על זה. אוקיי. איידן, תכופף את ה... בי! יוטיפה נלך. כבר נעמת, פה די לאו את הים. אך, זה כואב, איתן, בסדר? זה היה לי כאילו, זה הרגע שלו, הייתה קצת בחוץ, אבל... אתה לא רוצה להוריד לו כנל? רק תראי, בשביל אופסות. שנייה, אני כבר רואה מה אני רואה, אני לא רואה שלום. וואו. רון, איזה מדהים זה. אבל מה נעשה את זה? די. יאללה. מה? גוש. תפתח, תפתח, תודה מאמי. יש לי גם נעל ברגל השנייה. לא, לא חוסר איזון לפיל? מסירה, כן. יש לו חוסר איזון לפיל. אז נחזור לישיבה שלי הקודמת? כן, כן. לפחות ממה שהוא יקרה עכשיו. איתן, תפתח את התורך הזה. אין ועד. כן. עושים את הרגל היד, אז... תעלה את המפלס מאחורה. תקפל או פשוט לעלות? תעלה, סליחה. עכשיו תפלא אותה, ג'יפס. אוקיי. כן, נראה לי. אוקיי, בוא תתקרב אותה אליה, איתן. טוב, לא עכשיו. ותקפל את הרגל. אני לא רואה. תקפל את הרגל. תקפל את הרגל. ילד, תוכל קצת להישאר. אתה רוצה את הספר? כן, שאני רואה את זה יותר. אני לא צריך להגיד. זה יפה. לא הייתי מרגליים נכונות. הם לא היו כך. נראה לי שאני קצת עליו. זה יהיה יותר כזה נינוח יראה. לא. את בפוזה שלך כמו מקודם, במקום לשים את היד פה ככה על הפי, אתה צריך לשים את היד על הג'ינס שלו כאילו. כן, ככה, כן, ככה. כן? רגע, תכף נראה אותו. תחזיק לך? זה היה בעננים, אחרי אתה יכול לחזור ל-250. אוקיי, אלי, תהי אליי. אוקיי.
תגידי עד עכשיו איך...